Sasha, legit. אלון, המצלמה מוכנה לתפיסות? מה? מצלמה מוכנה לתפיסות? בטח. או, יפה. לא נעול מדי. תוכל לתת לך עוד סיבוב עוד עוד יצא. למעלה, למעלה, למעלה. למעלה. קובי. תן לו ציור למעלה יותר. הופה. הופה. תזהר על היד. עזוב, עזוב, עזוב את הג'יפ, עזוב את הג'יפ. פתח את השפולה. אלון, מה אתה עושה? אבל יתפור לך את זה בתוך היד. עמודה, תלוריד אותה על חי זאת, קובי, באמא שלי, אני לא צוחק. יפה, קובי, יפה. תומר, the show must go on! תומר, show must...
הפלנג'ה המופלאה הזו, קווין, the show must go on. אנחנו מתחילים את סוף שבוע הרגוע להיום, עוד שעה פותחים יחד עם המוזיקה של עורך דמבן מדיוק. ליקורים מירי אפרמוב, נעדכן אתכם שאין מה לעדכן, בחוץ התנועה זורמת והכל בסדר, 1-800-891-8, זה מספר הטלפון שלנו. אנחנו ממשיכים מכאן לגיא ויהיר, שמיים בוערים. שתהיה לכם נסיעה טובה, האזנה טובה. תהנו. אלו רק המחשבות שבי, אפשר לחיות פה במקומי, אני לא נשאר מה. סחטן, שייקה, סחטן. Oh!